תראי, קשה להסביר איך זה עובד. האמון הזה הוא קצת כמו קסם, זה קורה שם משהו, צריך לבוא בשביל להרגיש. אם לפני הקורס פחדתי לקחת על עצמי מחויבויות נוספות או להגדיל את הצוות, היום זה בעצם איכשהו כבר מגיע לבד. אני זוכה בפרויקטים יותר גדולים, הצוות שלי גדל אפילו בלי שאני מבקש עוד אנשים. התהליך הביא אותי להבנות מאוד מאוד גבוהות לגבי היכולות שלי בחיים, שאני יכולה להגיע לכל מה שאני רוצה. זאת אומרת, אני בעצם נמצאת היום בייעוד שלי, אני מגשימה את החזון שלי, מה שהיה נראה לי אולי בלתי אפשרי כשרק התחלתי. שלום, שמי קרן שפר מושקת, ואני מאמנת ומנחה לפיתוח אישי בחיים ובעסקים. האם אתם מחפשים כיוון בחיים או בעסק? האם אתם מרגישים תקועים ושואלים את עצמכם, לאן עכשיו? אולי הכל בסדר, אבל משהו חסר? בעבודה שלי עם אנשים אני גיליתי דבר מאוד מעניין, שהדבר הכי חשוב שיש לנו זה את עצמנו. וככל שנכיר את עצמנו יותר טוב ונהיה מחוברים לעצמנו, כך נוכל להגשים את החזון שלנו וליצור את המציאות הכי נכונה עבורנו בכל תחומי החיים. הבעיה היא שאנחנו לא רגילים להקשיב לעצמנו. אנחנו לא מחוברים לאמת שלנו, ולכן אנחנו לא יוצרים את המציאות הנכונה עבורנו, אלא ממשיכים באותם הרגלים ודפוסים, לפעמים בלי לשים לב, או שאנחנו קובעים מטרות שהן לא מדויקות, כי חשבנו שכדאי או צריך, ומשקיעים המון מאמץ רק כדי לגלות שזה לא מה שרצינו. הדבר הזה יוצר המון תסכול ותחושה של פספוס. אז מה עושים? קודם כל, משקיעים בעצמנו ובהתפתחות האישית שלנו. חשוב לי לתת לאנשים את המרחב לצמיחה. מקום שבו הם יוכלו לחפש, לגלות, להתלבט, ליצור ולדייק את הדרך שלהם. בין אם זה בקריירה, בעסק או במערכות יחסים. כתבתי לכם מדריך ליצירת חזון אישי ועסקי והגשמתו. הכנסתי לשם תוכן וכלים שיוכלו לעזור לכם לגלות את מה שחשוב לכם וליישם את הדברים במציאות. אשמח שתכניסו את הפרטים שלכם כאן למטה ותצטרפו לאתר שלנו. כמובן תקבלו את המתנה, המדריך ליצירת חזון אישי ועסקי והגשמתו. לאחר השימוש במדריך, אשמח שתשתפו אותי באיך היה לכם ואיך המדריך עזר לכם לדייק את עצמכם ואת הדרך שלכם. בהצלחה!